שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני בן אדם לחברו, ויש בה גם קצת מדיני ממונות. אנשים הולכים לעשות קניות. העולם היום שינה צורה. זה לא מה שהיה פעם. פעם אני זוכר, היינו ילדים בכל שכונה, היה ירקן, היה אטליז, היה מקולת. היה כל דבר, הרבה היה להם פרנסה. היום הדגים הגדולים בולעים את הקטנים. יש את העידן של הסופרים. אתה בא לסופר ענק, בא לשם, יש לך הכל. גם מוצרי חשמל, גם ביגוד, גם בשרים, גם חלבי, גם פיצוחים, גם ירקות, גם הכל יש לך. עכשיו, אתה עושה קנייה, זה אתה מרכז קנייה לבית, זה עגלה. אנשים מה רוצים לעשות לפעמים, לחסוך זמן? ללכת לקופה, לשים את העגלה שלו, עם כמה מוצרים, ואז הוא כל רגע הולך להביא משהו אחר. התחלה הוא שם את העגלה עם 2-3 מוצרים, למה יעשה סיבוב שעה? אחרי זה יחכה עוד שעה בתור. הוא אומר, מה אני? אני אשים את העגלה בתור, ואז כל פעם נחביא משהו. האם זה מותר או אסור? הלכה למעשה, רבותיי. יש מקומות שיש את המנטליות הזו. אף שהיא לא מבורכת. גם שכלית אין בה שום דבר. למה? כי בסוף כולם מחכים אותו דבר. כי אם באת למקום, שמת את העגלה, היו לפניך 4 עגלות ריקות, עד שתגמור, הם כבר התמלאו, אז עוד פעם חיכית, מה עשינו? אבל דיני בן אדם לחברו, אם ככה מנטליות באותו מקום, אין בזה איסור. ועד הרבה, אם אני אגיד לו שלא יעשה ככה, אז הוא מסכן, יחכה עוד יותר. למה? יגמור את הקנייה, עכשיו תחיל לחכות את הכל מחדש, לא יגיד לו ככה. אבל במקום שאין רגילות לעשות כך, מי שעושה כדבר הזה, גם מצער יהודים, גם גוזל זמן מאחרים, וגם עושה חילול השם, אלו מהצד מסתכלים ותראה מה עשה. שם עגלה, למה? הוא לא יכול להיות כמו כולם. מה, הזמן שלו יותר עקר משלנו? תתנהג כמו כולם. אל תעשה דבר שונה ותצער אנשים ותגזול את זמנה ואחר כך לך תחזיר את זה. ולך תבקש סליחה, לך תמצא אותם. לשים לב לדבר הזה. תודה רבה וכל טוב.